כל המלחמות בא הבלתי נמנע השלום. אנחנו בלי לרצות הפכנו להיות תנועה. חשבנו שאנחנו קצת בשביל שנוכל להסתכל לבנים שלנו בעיניים ולהגיד שעשינו משהו. כמות הדם היא זאת שהניעה את המהלך. ההתחלה של ארבע אמהות הייתה צעקה מתוך הרחם. שלושה חיילי צה"ל נהרגו. כחייל צה"ל. נהרג היום. אני אחפש את הכביסה, אני אתן להם לאכול ואני אביא אותה למלחמה שהוא אולי ימות בה. איך גדלנו להיות כאלה? אני חושב שהפעילות של ארבע אמהות היא קטסטרופלית. אנחנו אומרים, אתה נלחם מלחמה מיותרת. הלאה, ברעל. 69% נגד נסיגה לבנון. איזה עם גבורה שאת שלחת הבן שלכם, יכולים להיות גיבורים. הבן שלי הולך להיכנס לילה לבנון, ואני נוסעת את הלילה להפגין למען החיים שלו. אנחנו מגדלים ילדים של מלחמה, מגדלים ילדים של שלום, שנמצאים במדינה שנלחמת על קיומה.